פרשת השבוע, פרשת יתרו. בהתחלת פרשת יתרו יש כאן איזו נקודה מאוד מעניינת. נתחיל ככה פרשה, אני רוצה להכיר לכם מה שכתוב שם. חזל אומרים כאן, זה סתם שאלה לא פשוטה, מדוע? חזל זה מדברים אחרת מהפסוק. כתוב כך בפסוק. וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. זאת אומרת, לכאורה, זה מה שהוא שמע, וזו הסיבה שהוא מגיע. חז"ל לא כך פרשו. לא, יש שאלה אחרת. זו השאלה כאן. חכמים שאלו מה שמוע שמע ובא והתגייר. הגמרא בזכים אומרת מה שמוע שמע והתגייר. אמרו שלושה טעמים. יש מי שאומר קריאת ים סוף, יש מי שאומר מתן תורה, יש מי שאומר מלחמת עמלק. זה גמר, שלושה טעמים, קריאת ים סוף, מתן תורה, מלחמת עמלק. רש"י השמיט מתן תורה, רש"י גם השמיט את המילה התגייר. אחרי רוצים להסביר למה חז"ל מפרשים משהו אחר, מה שלא כתוב בסוף. וישמע, יש על זה ניקוי, הטעם שלו זה גרשאים, זה מנתק אותו מההמשך. אז כאילו היה שני דברים, היה גם שמיעה, וגם היה הגיע אז מה ששמע על יציאת מצרים, מה שהקדוש עשה לישראל בניסים שעשה במצרים. אז ככה זה. השאלה, עוד דבר, למה חזור? יש פה, התירוצים הדחוקים. תירוצים קשים להבינם, אני לא יודע להסביר אותם מספיק קצת את הפסוקים. על כל פנים, יש כאן עוד נושא. למה רש"י השמיט כאן את הנושא הזה של מתן תורה? רש"י רק מביא קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. יש מי שפירש, אני לא זוכר מי אמר את זה, אולי הרב הורוביץ אמר את זה, על כל פנים אני רק ארחיב את הנושא. כלומר, רש"י כאן לקח את שניהם ביחד. לא יודע שיש שם, רש"י אומר שהוא שמע שני דברים ביחד. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. בגלל זה הוא בא. כאן יש נקודה מאוד חשובה. מה שרש"י גם אומר, בתחילה ששמע על ילידת המן והבאר. לא. או שמשה אמר לו את זה. לא, זה לא כתוב, זה לא מה שרש"י אומר. רש"י אומר בהתחלת הפרשה, משמע שבא, שני דברים, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. מה שהוא סיפר לו זה אחר כך, זה לא נושא שאנחנו, אני רוצה להסביר את השאלה שלו. ומה יהיה התשובה שנצטרך להסביר כאן. ברש"י אין תשובה. אם אנחנו מדברים שהוא בא לשאול איך ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה ניסים גויים, כמו קריאת ים סוף, או ניסים מסתרים כמו שהיה מלחמת עמלק, שהרי הנציב במגדל בר מסביר, למה משה אומר ליהושע צא ולחם בעמלק? כי עם ישראל שאלו, יש השם בקרבנו עם עין. רוצה להראות להם שהנהגה של משה רבינו זה ניסים גויים, והנהגה של ארץ ישראל זה ניסים יותר נסתרים. יש שלוש צורות של הנהגה של הקדוש ברוך הוא. ניסים גויים זה המדבר, לחם אוכלים מן, מים זה באר, ענן מלבה אותם, הכל ניסים גויים. ארץ ישראל הניסים הם כבר לא גויים, אבל יש השגחה פרטית מיוחדת. אפילו ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל אמר שמי שלא מאמין בניסים בארץ ישראל הוא לא ריאליסט, עד כדי כך הוא אמר, כי הניסים בארץ ישראל, ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא היא מיוחדת. אל נשכח את הניסים שהיו במלחמת המפרץ, שהחיילים של ארצות הברית היה כדאי לבוא לראות את הניסים, איך ששכונות קורסות מטיל והבני אדם כמעט לא נפגעים. הייתה הרגשה מיוחדת. גם שם, לא כל אחד ראה שזה נס. אני זוכר שהרבה צעקו על ראש הממשלה, מה פתאום אתם עושים ניסים.
ואחרי מלחמת ששת הימים גם כן, בעיתון דבר היה כתוב, אי אפשר להזכיר היום לכתוב שם, להזכיר שם של אלוקים או לפחות המילה נס. מה? אחרי מלחמת ששת הימים, הניסים הגדולים שהיו שם. כן. אמנם היו ניסים בדרך הטבע, לא ניסים גלויים, אבל בכל זאת בעיתון דבר כתבה אחת הכתבות, הכתבניות, אי אפשר היום לכתוב שום מאמר בלי להזכיר שמו של אלוקים, או לפחות המילה נס. והגולה זה כבר עשרת פנים. יש שלוש הנהגות. יש מי שאומר שזה לשבח, יש מי שאומר שזה לגנאי. פשוט זה גנאי. כי כל התפקיד שלנו להיות דבקים בקדוש ברוך הוא, לכן המרגלים, יש מי שטוען שזה היה סיבת החטא של המרגלים, הם רצו להישאר בהנהגה של הקדוש ברוך הוא בהנהגה הניסית, ולא רצו להיכנס להנהגה הטבעית של ארץ ישראל. לכן יש מלמדים עליהם זכות. לכן יש מי שטוען שלכן המרגלים, שהיורצת שלהם, יום פטירתם זה יום תענית של צדיקים. ושכוונתם הייתה כוונה טובה, אם כי הם עשו שגיאה גדולה שאין להם חלק מהמובן, נכון. אבל טוב, על זה אני רוצה להתמודד עם השאלה שלו. השאלה שלו הייתה, מה הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו? ניסים או השגחה נסתרת כדי שאדם, נסביר את זה קצת למשל של בן אדם שגדל. כשילד קטן נולד, ההורים מחזיקים אותו כל הזמן על הידיים, זה היה ביציאת מצרים, היינו בתינוק שנולד, כדור איך מחזיק אותנו כל הזמן בידיים. באנו לארץ ישראל, כבר נותנים לתינוק ללכת על הרגליים, רק משגיחים עליו באופן מיוחד. בחוץ לארץ, כשיצאנו לגלות, זה כבר אדם מבוגר, שההורים סומכים עליו שאיפה שילך הוא יעשה מה שצריך לעשות. יש שלוש הנהגות של הקדוש ברוך הוא. השאלה כאן ככה, איזה הנהגה עיקרית? ההנהגה העיקרית זה לכאורה הנהגה של ארץ ישראל. כתוב שם, עיני השם מלכך במראשית שנה עד אחרית שנה. זו הנהגה מיוחדת של ארץ ישראל, הנהגה של השגחה פרטית, אבל עדיין נסתרת. עד כדי כך שגם על הניסים שקרו במלחמת המפרץ, יכולו היו לצעוק על ראש הממשלה, מה הוא מזכיר ניסים? איזה ניסים זה? השגחה פרטית זה העניין של אדם צריך להתבונן בזה ולהסתכל, אז הוא רואה את זה. זה תלוי בבחירה החופשית של בן אדם עוד הפעם. אז אני רוצה קצת להתייחס לשאלה כעת, איך להסתכל על זה. יש לנו בגמרא כמה דברים חשובים שעל פיהם נלמוד את העניין הזה. ראשית כל אני רוצה להביא גמרא במסכת שבת, גמרא מאוד מעניינת. היה בן אדם שמת עליו אשתו, השאיר לו ינק, תינוק שינק. מה היו עושים פעם? היו משלמים למנקת, כמו שבת פרעה שילמה ליוכבד, שתהיה מנקת. ככה היה פעם שוכרים מנקת, לא היה לה כסף. אף אחד לא עשה לה להניק אותה בחינם. נסע לה נס, והוא יניק אותה. את הילד שלו. יש דבר כזה בטבע. אצל העיזים. עיזים בזמן רעבון, הזכר מקבל חלב. מי? זה נקרא חלב זכר. בהלכה ביורד היה כתוב חלב זכר, זה לא נקרא בשר בחלב. זה לא ממש חלב. הנס שנעשה לו זה נס בגדר מסוימת של טבע. נס גלוי, אבל זה בכל זאת נס גלוי. דבר כזה לא קורה לבן אדם הנורמלי. זה דבר חג אחד בהיסטוריה, או לפי שחזר זה שניים בהיסטוריה. כי גם למרדכי היה דבר כזה. הוא העניק את אסתר. לפי מיד אחד המדרשים, שהוא העניק אותה. היה כנראה תקופת רעבון, וזה היה החלה של מרדכי שינקה את זה. יש שיטה כזאת בחזרה, לא משנה. בכל פנים, כשקראתי את העניין הזה בטבע של העיזים, קצת תתבהר לי הנושא הזה. זה לא גם נס חריג ביותר, אלא זה נס חריג מאוד, אבל לא ביותר, כי בטבע יש דבר כזה. שחלב של זכר, יש חלב לזכר. בטבע יש דבר כזה לעיזים. וגם לעיזים יש חלב זכר. טוב, עכשיו אני חוזר לענייננו. השאלה היא, מה העניין הזה? יש בגמרא במסכת שבת, יהיה חלקים, גומרי הלל בכל יום. שאלת הגמרא, כתוב, מי שאומר הלל בכל יום מחרף ומגדף.
ואתה אומר, יש שני הללים, יש הלל פסוקי זמרה, שזה בכל יום נאמר, יש הלל מצרים, הלל שנאמר על נס. כן, מה שהפסוקים פסוקי תהיים. אז מי שאומר הלל של נס כל היום, מחרף ומגדף. למה? כאילו אומר, שהנהגה של הקדוש ברוך הוא רק עם ניסים גלויים אפשר לראות אותו. הוא לא רוצה לראות בטבע את הקדוש ברוך הוא. בבריאה צריך לראות, ובשריח זה לא קיץ, צור רעמי ואלה. בבריאה עצמה, כמו שהרמב"ם אומר, שאדם מסתכל בבריאה, הוא מגיע להתפעלות גדולה מהקדוש ברוך הוא, ומגיע ליראה, לאהבה, לכל הדברים שצריך. אבל למי שרק מחכה לניסים, זה מחרף ומגדף. אלא מה? פסוקת הזימו, עלו את השם מן השמיים, כוח ואור, ואחרי הדברים, להסתכל בבריאה עצמה. וזה יסביר לנו את השאלה. מצד אחד כתוב ששאל, מה ישנה ראשונים שנעשים לניסים ולנו לא? רואים מכאן שמי שנעשה לניסים זה מעלה. אותו רב יהודה, כשהביאו חול המלאכים, אמר להם לא להשתמש בזה, נעשה ניסים. גם בתענית, במדרגים ובחול, ובחול כתוב שם מה ישנה ראשונים בישראל ודניסה. וכשרב יהודה ראה שמלאכי השרת מביאים חול בזמן הבצורת, לא, עד שהגיע אוניות מרחק עם אזון טבעי. לא, לא ניסי של מלאכים. יש כאן סתירה, זאת אומרת ככה, יש עוד דבר מעניין. כשביתו של הפולניזה בדוסה הדליקה נרות, ובמקום להיות שמחה של שבת, שמחת שבת על פניה, היא עצובה. שאל אותה אביה, מה קרה? הרי שבת זה זמן של אורה ושמחה. אמרה לו, שמתי בטעות את החומץ במקום, לקחתי בטעות. אמרה, מה הבעיה? למה השם מדונה? כי זה רצון השם, גם החומץ, אצלו הניסים הגויים והטבע היו אחד, אצלו אין מושג כזה של נס, זה לא נס אצלו. אני רוצה להתייחס כאן לרמב"ן. הרמב"ן אומר שכל התפקיד של בן אדם להאמין שהכדור שלו אין בהם טבע מנהגו של עולם. כל מה שיש בעולם זה של הכדור ברוך הוא. הרמב"ן, הרמב"ן מסביר הרמב"ן ואומר, ובניסים הגויים נדע שהניסים נסים גם כנס. כך לומד גם הסבא מקלם, לקושייה שלו בית יוסף, למה השמונה ימים מדליקים נרות חנוכה, הרי הנס היה רק שבעה ימים, והסבא, אלה הם. אכן, שבעת הימים האלה של הנס, לימדו אותנו שגם ביום הראשון זה נס, לכן אפשר להדליק שמונה ימים, זה הסבא מקלם טעם, לפי הרמב"ן. כך הוא לומד קצת. לא משנה לנו הקושייה הזאת, אני רוצה רק להסביר את הרמב"ן. הרמב"ן לומד אותנו שיש כן טעם בניסים. יש לפעמים ניסים כדי לראות את הטבע. אפשר ללמוד ככה, מה שיהיה לנו ניסים שיש את הימים, ניסים של מלחמת המפרץ. גם מלחמת יום כיפור, למשל לונץ, יושב ראש מטות לנאטו, אמר שהיה נס גדול ליהודים, למה? קו ההגנה היה בסיני, כשזה נשבר לא היה מה שיצור את המצרים להגיע לתל אביב, הם לא הגיעו. גם חיים הרצוג, כשהיה פרשן צבאי באותו זמן, אני זוכר מה שהוא אמר. הוא אמר, זה אחד הניסים הגדולים בהיסטוריה שקרו. ממפלה לניצחון, חצי ניצחון. כי לא נתנו לנו לגמור את הניצחון, אבל היינו בשלב של הניצחון. מפלה לניצחון זה דבר נדיר ביותר בטבע. אבל יש לזה הסבר טבעי גם כן. אפשר לומר שיש לזה הסבר טבעי. לא משנה כעת הסברים, אבל זה הפוך, אנחנו צריכים כל הזמן לדבר על גדלות הבורית בניסים. אותו דבר אני לומד פשט בגמרא בשבת. גמרא בשבת אומרת, מה זה משכן העדות? מה העדות לישראל? אומרת הגמרא, נס של נר המערבי, ששם שמן כמידת חוותיה, נרות, המנורה, שמים שמן בכל אחד ואחד, כמו נר רגיל. נר המערבי לא נרבה, זו עדות העם ישראל ששל השירה בישראל, אבל זה היה בתקופה של עד שמעון הצדיק. שמעון הצדיק ואילך כבר ירדה הרמה הרוחנית של עם ישראל, כל עוד אחרי הניסים. לפעמים דווקא, כנראה לפעמים שצריך ריחוק יותר גדול כדי להתקרב, כמו שכתוב, כתוב שם, צמא נפשי לאלוקים בארץ צמאה וחושך, כן, כתוב,
פלח רימון ריקתך, אמרו חז"ל, אפילו ריקים שבישראל יש ביותר המצוות. כן. מצוות כרימון. בסדר. זאת אומרת, גם אנשים הכי נחותים בעם ישראל, יש בהם נקודה חיובית. אנחנו אשכנזים אומרים כל יום, אלוקי נשמה שנתת בתאורה היא, לא רק תאורה היא הייתה שקיבלתי אותה, שנשמור עליה, אלא תאורה היא גם היום. למה? תמיד יש חלק בנשמה של היהודי שנשארת מתאור. לכן אנחנו תאורה היא, זה הנוסח האשכנזי. תאורה היא, תדע לך שגם היום היא תאורה. אפילו החוטא הכי גדול צריך לדעת שיש במשלטו ניצוץ יהודי שלא קבה. כך טען הרב קוק פעם לפני קבוצה של אנשים חילונים לגמרי, שרחוקים ביותר, לא יודע איפה, זה יצא שידבר איתם, אז אמרו, תדעו לכם, היהודי לא יכול לחבות שום ניצוץ בנשמה שלו. יש תמיד ניצוץ שנשאר. טוב, זה נושא אחר, אנחנו חוזרים לנושא שלנו כעת ככה. נס או טבע? מה באמת? השאלה שלה, של יתרו, השאלה חשובה, לפי רש"י, זאת הייתה השאלה של יתרו, שהטרידה אותו, שמזה הוא בא. רש"י ככה מחבר את שני הדברים ביחד, לא אומר שזה יש מחלוקת, אם זה נתן תורה או זה בכלל יש מי, או שנגיד שיש מי שמש את עמלק, יש מי שמש את זה, כי את ימצא, לא, לא. את שני הדברים האלה, בגלל זה הוא בא, דווקא בגלל שני הדברים, הוא חיבר אותם ביחד, לפי רש"י הוא חיבר אותם ביחד, זה לא פירוש של הגמרא, זה פירוש של רש"י. בגמרא כתוב, יש שם שלוש דעות, למה הוא בא? רש"י חיבר את, את השניים האלה כדי ליצור שאלה אחת. למה הוא בא? בגלל שתי הדברים האלה, הסתירה. מה באמת הנקודה? בואו נראה ככה. אז הפרס בן יאיר מגיע לנחל, שמפריע לו לעבור, הוא יצא לפדיון שבויים, שלוחי מצרים אינם מזרקים, הוא יצא לפדות פדיון שבויים. מגיע לנהר שמפריע לו לעבור, והוא לא מוצא לו גשר ולא מעבורת שיביא אותו. הוא ניגש לנהר, רוצה לעשות קריאת ים סוף. מנתי בקר, כמו קריאת ים סוף. אבל חזר גם סבור לו שקריאת ים סוף, זה לא היה פשוט. גם לקבל נס צריך זכויות. אז אומר לו הנהר, אמר לו משהו בקר, אתה הולך לעשות רצון השם, ספק אם תצליח. אני הולך ודאי שומר על הטבע. הבריאה נבראה בטבע, צריך לשמור על הטבע, לא לשנות אותה, כמו... יש עניין, לא, זה מה שדיברנו קודם, על האדם הזה שיצא לו הנס הזה של חלב בזכר, יש שתי דעות בגמרא, אומר אחד, תראה כמה גדול האדם הזה שעשה לו נס, אמר שאני לא, כמה גרוע האדם הזה שניתן לו סדרה בראשית, סדרה בראשית זה משהו אחר, כי כתוב אצל ים סוף, מה כתוב? וישב הים לאיתנו, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אל תקריא לאיתנו אלא לאתנו, תנא אתנא הקדוש ברוך הוא, שבמעשה בראשית שיקרא ים לפני הצדיקים. ויש דבר כזה, כי לא פשוט. ניסים שיוצאים מגדר הטבע, כאילו אומרים שרק אז הקדוש ברוך הוא מתגלה, זה טעות. התפקיד של היהודי לראות את הקדוש ברוך הוא על כל צד ושעל. מבשרי יחזה אלוקיי, או צור ראו מבורא אלה, אתה קידשת לבנה, אז שים לב מה עשית, דיברת על הקדוש ברוך הוא שיוצר את המאורות, למדת משהו שתסתכל בבריאה, או כמו שאומרים לאיוב, עמוד והתבונן נפלאות, כן, תסתכל על הבריאה כולה ותראה כמה, אחד אמר, הנס הכי גדול שיש עולם, אני לא צריך יותר. מה? הנס הכי גדול שיש עולם. כן. איך יש עולם בכלל? אה? אם לא היה בורא לעולם, אין עולם. מכלום לא יוצא כלום. כן. אם יש עולם, סימן שיש מי שבורא אותו. כלומר, אני מאמין לכל האגדות של היהודים, אפילו של הנוצרים, אפילו של המוסלמים, כי זה יותר קל להבין מלומר שהעולם הזה נוצר מאליו. זה הגזים להאמין בשטויות שלהם, אבל הוא אומר, אין הקושי, אין נס יותר גדול מזה שיש כעולם קיים. כל הניסים האחרים, מה שיספרו, הכל מתיומד מול הנושא העיקרי. זה מה שלמעשה רוצה כזה, וזה כמו שהרב אומר, כשאדם מסתכל מה שיש בבריאה, הוא מתפעל מאוד מהבריאה לבד. אמר מלכות, יסודי התורה בפרק ד' שם, איך מגיעים לאהבת השם, או יראת השם, מסתכלים על הבריאה.
אז ככה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו בארץ ישראל, בהשגחה פרטית, לראות לפעמים כנס, מלחמת ששת הימים זה נס, מלחמת יום כיפור זה נס, מלחמת המפרץ זה נס, אבל זה לא נס יוצא בגדר הטבע. אם היה צריך לעשות ניסים לגמרי בגדר הטבע, זה כבר, או צריך להיות במדרגה של רב חנינא דוסא, שאצלו נס בטבע זה דבר אחד, או שזה כבר בעיה, זה כבר סימן שאם אדם, אולי זה הפשט, אם אדם לא מקיים, אחרי שראה נס יצא בגלל הטבע ולא מקיים אותו, התפיעה עליו הרבה יותר גדולה. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, עושה את הניסים יותר בדרך הטבע, כדי שאפשר יהיה לדבר זכות על מי שאגב לא הבין את הנס. כמו שכתוב, החינוך מסביר למה הקדוש ברוך הוא עושה רוח גדים הזה כל הלילה, כדי שאדם יוכל לטעות. ים זו, שלא יגיד שזה יניס מחוץ לגלל הטבע, אלא תור הטבע. למרות שחזר לנו שראתה שבחה על הים את מה שיחס כבבוזי לא ראה בגלל גודל הנס. אפילו תינוקות בבי אמא אמרו שירה. בגלל גודל הנס, שזה עבר גם אליהם את המשמעות שמתרחש משהו גדול בחוץ. בכל זאת. בקיצור, זה מה שיוצא לנו כאן מהעניין הזה של פרשת יתרו, בשאלה שהוא שאל. שאלה של מדברת כך, כמו שאמרנו, מן הניסים הגלויים, יש ניסים גלויים, יש מקום לניסים גלויים, בשביל מה? רק אם זה משליך ואומר לנו על הניסים הטבעיים, אז יש בזה תועלת. אחרת זה בחינה שאדם מחמיץ עד יבוא עמך השם, עד יבוא וקנית, לא בא בקריאת עזרה, אז לא זכינו לתם הניסים הגלויים שהיו צריכים להיות כמו שהיה ביציאת מצרים. רואים שם שיש כן עניין של ניסים גלויים לקבל בתור עזר כנראה להבין את הניסים הנסתרים. ככה אני חושב שזה הכוונה שווה. אם אנחנו רואים שניסים גלויים זה רק לילדות, כמו שהזכרנו אצל הילד שבזמן שהוא תינוק, המהר"ל עצמו אומר שההנהגה של הקדוש ברוך הוא בנס נסתרים היא הרבה יותר גבוהה מנס גלוי. אולי זה כמו שאנחנו דיברנו קודם, שמי שצריך ניסים גלויים הוא תינוק. אדם צריך כבר להיות בשל ובוגר לדעת שהכל זה נס. זו הנקודה שהשאלה של יתרו חידדה לנו דבר חשוב מאוד היום. חידדה לנו את הנושא הזה להבין מה באמת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא בטבע. חוק נתן בלא יבוא רוצה, לכן הנער לא רצה להיבקע בהתחלה לפירות בן יאיר. אמר לו, אני עושה רצון השם, אני הולך בדרך הטבע. הקדוש ברוך הוא לא רוצה, כמו שאומר החינוך, מה זה המצווה? לא לכבות גחלת על המזבח, כי האש על המזבח היא אש ניסית איתה. מי שיודע מה פירוש הדבר לשרוף בשר חי, כמה אנרגיה צריך לזה, זה אנרגיה עצומה. שלמה הקריב 1,000 קורבנות ביום אחד על המזבח. זה נס גדול. אז הוא אומר ככה, אם הוא יכבה את הגחלת, אז יגדיל את הסתרת הנס, יקטין את הסתרת הנס, כמו שביית ים סוף, כך אומר החינוך, כמו שבים סוף היה, כי ים סוף שהיה נס עצום, אבל היה רוח הזה עם כל הלילה, כדי שמי שרוצה לטעות, יכול לטעות, לרמות את עצמו. זה אחד, וגם להקל על אלה שלא רצו לקבל את הנס. אבל הנס הזה לנו, נשאיר לדורות, אומר המהר"ל, למה אנחנו נקראים עבריים? גם לא רק בגלל שאנחנו במשפחת עבר, אלא בגלל שהעבריים זה בשון עבר ים, בקריאת ים סוף, זכינו לגדות עצומה. העבריים אומרים בשון שעברו בים, את הנס הגדול שעברו בתוך הים, באזור קריאת ים סוף. עבריים מלשון עבר ים. עברי זה לא רק בגלל שבמשפחת עבר אנחנו מצאצאי עבר, אלא עבריים אומרים בשון עברו ים. זכינו לשם עבר אמיתי כשעברנו בים סוף. גדלות עם ישראל כתוב, יביא להם השם משה עבדו. משמע שהם הוסיפו אמונם, פשוט בימין העם וישתחוו, שהעם ימין. בכל זאת כתוב, וימינו בשם משה עבדו, הוסיפו אמונה גדולה בקריאת ים סוף. ואף על פי כן, אנחנו אומרים ככה, היה גם כמקום למי שרוצה לטעות, שגם שם יכול לטעות. זה מה שאומר החינוך. טוב, לא חשוב. אני רוצה רק לסכם במילה אחת את מה שדיברנו. השאלה של יתרו היא שאלה חשובה מאוד. איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו? אז אמרנו, יש שלוש הנהגות. יש הנהגה של גלות, יש הנהגה של ישראל, יש הנהגה של מדבר.
אז בואו רוצה כל הזמן את הנהגה של, של ארץ ישראל. אשר ענה אלוקיך בראשית שנה שלך. כדאי לשים לב מה שהיה בגשם הראשון השנה. במשב יסודות זרו לפני השמיטה את השחת, וזה צריך גשם בדיוק 60 מילימטר כדי שיצמח. זה שמה, זה 60 מילימטר, כי הגשם הראשון ירד ככה, במושב צורה על ידם 10 מילימטר, שם ירד בלי 60 מילימטר, אז עשו סעודת חגיגי כדי לתקן בפרדס. מה מעניין כאן? החבר מצורה סיפר, שמע את זה, סיפר להם סל ירד 10 מילימטר, אמר, אנחנו יודעים שלקים תמיד עושה לכם ניסים ביום בשמיטה, אבל אני נשאר בצורה, הוא לא, לא עבר לי סעודות. רגע, הגיע גשם ליסודות? ליסודות, בדיוק מה שצריך, 60 מילימטר. כן. ובמושב ליד זה, החילוני, רק 10 מילימטר. עכשיו, אני יודע איפה זה תורה, יד בית שמש. כן, אז הוא אומר, שמה, באזור הסמוך ירדו שמועטים שזה רק נזק, כי זה צומח ולא יכול להישאר לקלט, כי אין מספיק מים. אז הצנר יצא 10 מילימטר גשם, 20 מה 60, 40 בדיוק כמו שאתם צריכים, או 60, אני לא זוכר בדיוק את המספר, מה שאתם צריכים, בדיוק, הוא אומר, אבל לא אוסיף, אנחנו יודעים תמיד שאלוקים עושים לכם ניסים בשמיטה. זה נכון, אני זוכר גם פעם אחת, בשמיטה אחת, היה מכת קור, כל הבננות נהיו מטעים שחורים, המכת קור, חוץ מסעדות של ארצה בדין. גם כל שנה בשמיטה, אם יש יין של בדין, עושה בדין, זה הכי טעים מכל השבע שנים. זה נס מצד אחד, מצד שני אפשר לומר שזה עדיין נגד הטבע. עדיין נגד של טבע. זה מה שאני רוצה להסביר כאן, השאלה של יתרו היא חשובה לנו גם כן, לשאול את השאלה הזאת ולקבל את התשובה. אני אומר לך את התשובה של הרמב"ן. השעבן אומר, מנסים הגלויים, אדם יודע שאין טבע בעולם. מזה שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא שולט על הבריאה כולה, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יצר את הבריאה. כמו שביציאת מצרים זה הפך להיות יסוד האמונה, כי ראינו שם את המכות שהוא נתן להם, אתה זוכר, שלושת הדברים שדיברנו, שבעל האיקרים טוען שזה שלושת יסודות הדת. יש בריא לעולם, שברא את הכל, משגיח ומעניש ונותן שכר, ויש לו קשר עם בני אדם, תורה בין השמיים, הוא נותן תורה, מדריך את הבני אדם. כל זה היה ניסים גדולים ביציאת מצרים. עכשיו בארץ ישראל זה גם נמשך. אנחנו רואים היום מרכז התורה בעולם, בארץ ישראל, כמו שכתוב, באחרית הימים, כי מציון תצא תורה בראשי ירושלים. אנחנו רואים היום את ההתקיימות של הנבואה הזאת. רואים, כתוב שישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, רואים, אבל מי רואה את זה? ושמתבונן עוד הפעם. זאת אומרת, צריך משהו שידליק את הבן אדם להסתכל על הטבע. זה יתרו קיבל תשובה אולי. אני לא יודע מי דיבר איתו על זה, כי נראה שרק מביא את השאלה. מי הסביר לו? אולי אחר כך הוא הבין את זה. את התשובה לא הייתי מפורשות. אני לוקח את הרמב"ן, והרמב"ן נותן לי הדרכה להבין את הדברים האלו. הרמב"ן, המנסים הגלויים, אנחנו מבינים שהנסתרים הנסתרים גם הנס. כמו שסבא מקלע מסביר שלמה תקנו שמונה ימים וחנוכה, כדי ללמד אותנו את היסוד הזה. שתדע לך שגם הטבע הוא נס. אחרי אתה יודע את זה, כשאתה רואה שהנס הוא גלוי, אז זה מלמד אותך חזרה כמו הרמב"ן. זה מה שאני רוצה לחדד את דברי הרמב"ן, כי דברי הרמב"ן חשובים מאוד. מנסים הגדולים צריכים להעתיק את הדברים האלה להסתכלות נכונה יותר. האמת, ההסתכלות הטבעית הייתה צריכה להיות גם בלי נסים מגלויים, כמו שהגמרא אומרת, יחד כאילו אומר עליהם בכל יום זה בפסוק הזה זימרו, שמסתכל הבריאה כולה להגיע להסתכלות, לראות את הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר אותו גוי, אני מאמין בכל הדברים, כי הנס הכי גדול שיש, שאני קיים בכלל, שיש מציאות של בריאה, שאני רואה את הבורא בכוח זה, הוא זכה למילים אמיתיות, אותו גוי שאמר את הדברים הללו, לא משנה. אבל כדי להגיע לזה, צריך איזה פוש, דחבר. אז הנסים הגלויים עושים את הדחף הזה, לחפש, לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר,
זה מחזק את האמונה בראשית, כל דבר, אין עוד מלבדו, אין שום דבר בעולם, רק מה שרצון השם. גם הנס וגם הטבע, אותו דבר. לכן, צפרני למדוסה, שנס וטבע זה דבר אחד, אז נסים לא נסים בשפר. רב חנין למדוסה, יעשה ניסים גדולים שם. מה שגבי מספרת עליו, זה מה שהוא עושה. למה? כי אצלו נס וטבע זה דבר אחד. הוא כבר הגיע למדרגה כזאת שידע שהטבע זה נס. אז אצלו, אין את זה בשמן לחומץ. אצלו זה אותו דבר הכל. בגלל השלמות ההבנה של הדברים האלה. אבל לנו יש תפקיד גדול להתבונן בנסים שעברו במיוחד במדינת ישראל, מה שהזכרנו כאן כמה פעמים, משיש הדברים נפלאים בעם בארצל. כל אלה באים ללמד אותנו את ה... להסתכל על כל מה שקורה בעולם, שזה הכל השיחה פרטית. אין דבר, אין עוד מלעדה כלום. זה נושא לא פשוט תרכוש את זה, אבל מכוח מה שראינו כאן בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים את זה כל הזמן. זה מה שרציתי להסביר. שבוע הבא, השם יעזור, נראה מה נדבר על המשפט העברי הזה פעם.